נגיד כמה דברי תורה, לילו נשמת נירה איתה בת מרתה. נירה, זכרונה לברכה, הייתה אישה שהעריכה מאוד את ההשכלה. השכלה זה הצד הגבוה ביותר של האדם, והיא העריכה מאוד את הצד הזה ולמדה הרבה מאוד בחייה, למרות כל מיני משברים שהיא עברה, היא לא הפסיקה להעריך ולהקדיש את חייה ללמידה מתמדת. ראינו גם את ההתמסרות, מסירות מאוד גדולה שלה בתור אימא, שהשקיעה הרבה מאוד בבנותיה, ועשתה הרבה מאוד. אנחנו קרובים לחנוכה, ששם יש מצוות חינוך. מפרשת השבוע אנחנו רואים, כתוב, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך הרנה. בדרך, כשהוא יוצא ממקום, שהוא מקום של סביעה, מקום של באר שבע, מקום של ארץ ישראל, והולך לחוץ לארץ, אז זה מקום קשה, חוץ לארץ. כי חוץ לארץ זה מחוץ לקדושה. אבל למה הוא הולך לשם? כדי למצוא שם איזושהי נקודה טובה. כל מה שהולכים לחוץ לארץ, לחוץ לרצון, זה כדי להוציא את ניצוצות הקדושה מאותו מקום. כשהוא הולך, אז הוא שוכב במקום ושם אבן מראשותיו. הוא אומר, אני נמצא בירידה. הגעתי לחרון, אף. חרנה, זה חרון אף. הגעתי למשהו שלא מסתדר לי בחיים. איך אני מתעסק עם משהו שלא מסתדר לי בחיים? משהו שהולך נגד כל הציפיות שלי. אז התשובה היא, אני לוקח את הירידה הזאת והופך אותה לחשובה. אני שם אותה, לוקח אבן, את ההבנה שיש לי מהירידה, ואני אומר, זה שהייתה לי ירידה, יש בזה דבר טוב, אני צריך למצוא את הדבר הטוב שבזה. ואני שם אותה מראשותיי. מראשותיי, הכוונה היא בראש מעייניי. והוא שוכב במקום. והנה, כאשר הוא עושה כך, הוא רואה בחלומו סולם. עולה עד בית אל. עולה תחתיתו בחרן, ככה באלכסון, עולה עד השמיים. מה זה סולם שעומד באלכסון? שמערב גם גובה וגם רוחב. גם עניין של תענוג וגם עניין של התמדה. שזה לרוחב. ככה אדם צריך להתקדם בחייו. אם הוא עולה רק במצוק למעלה, אז הוא ייפול. אם הוא הולך רק במישור, הוא לא יתקדם, הוא יישאר באותו מקום. הוא רוצה לעלות. כמו שמטפסים להר, צריכים לטפס בספירלה, באלכסונים. כך יעקב רואה את הסולם ורואה מלאכים עולים ויורדים. הוא רואה מלאכים, מלאך זה כוח. הוא רואה בחלום. למה בחלום? כי חייב ללכת למעלה מהדעת. כי הדעת הרגילה, כשיש מצב קשה, היא תמיד באיזשהו סטרס להסתכל בצורה שלילית, למה עושים לי ככה, רוצים את הדבר החיצוני. והוא אומר, אני צריך להסתכל מעבר למקרה. אם אני אסתכל מעבר למקרה, אז אני אוכל להשיג פה משהו. אם אני מסתכל רק בתוך המקרה עצמו, אז הוא היה צריך לפקוט, להגיד, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה, שאח שלי שרוצה להרוג אותי, שהוא ימות. אבל לא, הוא אומר, אני לא אלחם באחי. אני הולך הרנה כמו שאימי אמרה לי, אבל אני יודע שיש שם משהו. והוא צריך להסתכל מעבר למקרה, וכשהוא מסתכל מעבר למקרה, הוא מוצא את הסולם לעלות לתכלית שלו שנקראת השמיים. אבל זה צריך להסתכל, רק אם בן אדם מסוגל להסתכל כמו בחלום, כמו בדמיון, להסתכל מחוץ לקופסה. כי כשאני רוצה רק את המקרה עצמו, קרה לי משהו, אני רוצה שהמקרה יסתדר, זה מכניס לי לחץ פנימי עצום, שאם זה לא מסתדר כמו שאני רוצה בחוץ, אז אני בלחץ. אבל אם אני מסגל לעצמי מחשבה יותר חיובית, הבורא לטובתי, כשעשה כך, המלאכים של חוץ לארץ ליוו אותו. כמו שאדם יוצא מביתו מנשק את המזוזה, המלאכים של חוץ לארץ מלווים אותו. כי גם כשאני נמצא מחוץ לנוחות שלי, אז אני צריך למצוא משהו טוב. והנקודה הטובה שאני רוצה למצוא, היא תמיד נקודת הכלל. את מי הוא מוצא? את רחל. רחל היא השכינה הקדושה, היא נקודת הכלל, היא נקודת האהבה, ויהב את רחל. אז כשאדם רואה ירידה, נמצא בירידה, שיעצור, יגיד לעצמו, אני יודע שיש פה משהו מעל הדעת. הירידה הזאת, אני דווקא שם אותה כדבר חשוב, לא כדבר לא טוב שאני רק רוצה שייפסק. אני רואה שיש פה איזושהי נקודה חשובה. אז אם אני אסתכל ככה מעבר למקרה, אני אוכל גם לראות מעבר למקרה את אותו סולם שמעלה אותי למקום גבוה. נירה נסעה לקנדה, עברה לקנדה ב... שנתיים, אני חושב, שנה לפני שהיא נפטרה, נכון?
11 חודש. אפילו לא עושים מה שם שנה. שנה וארבעה חודשים. היא נסעה לקנדה כדי להביא ניצוצות מקנדה, לארץ ישראל. היא לא כל כך רצה לעבור, אבל אילוצים גרמו לה שהייתה צריכה לעבור. אבל תמיד יהודי שנוסע לחוץ לארץ יש לו געגוע, מתי אני אחזור לארץ? לפעמים זה מתעורר בו יותר, לפעמים זה מתעורר בו פחות. וצריכים להאמין שפטירה של אדם נותנת לו הזדמנות חדשה. צריכים להאמין בגלגול נשמות. גלגול זה גימטריה חסד. וכאשר אנחנו רואים מקרה כזה שנראה, המקרה עצמו ודאי נראה כדבר שהוא קשה לנו. הוא דבר לא פשוט. אחות, בת, נפטרת, זה דודה, זה דבר קשה. גיסה, הייתה גיסתי. אפילו נולדנו, היינו בני אותו גיל. וזה קשה לראות בן אדם כך נפטר בגיל כזה. אבל אם אפילו את זה, אחרי זמן, אחרי ימי האבל, נסתכל על זה גם כמקום שיכול להעצים אותנו ולתת לנו את הכוח להתעלות יותר, אז זה יהיה יחס נכון לחיים. כמובן שמי שיצא מהעולם הזה, נשמתו עדיין נמצאת. ולכן אפשר תמיד לדבר טוב ולזכור ולעשות לטובת הדברים האמיתיים של אותה נשמה. והיום עשינו פה את הברכות לעילוי נשמתה, בעזרת השם, שתהיה נשמתה צרורה בצרור החיים. לחיים.